בתהלוכה עם דגלי ישראל, נפרדים מעוד גיבור שנפל בקרב. שבוע וחצי נאבק רב סרן גיא יעקב נזרי על חייו. אתמול הוא נפטר מפצעיו. גיא בן 25 מעתלית, מפקד פלוגה בגדוד 52. נפצע קשה באירוע שבו נפלו סמל ראשון אופיר ברקוביץ' וסמל אלישע יונג מפגיעת טיל נ"ט בקרב בג'באליה. כל שבוע הייתה לנו פינה שנקראת טוב לחיות בעד, שזה כזה, כל אחד היה לו את המקום לספר על מה השבוע לא טוב לחיות, ובאמת מה הניע אותו בשבוע הזה. ואז כזה היה כל מיני סיבות למה אנחנו כאן, טוב לחיות בשביל, מה הנקודות אור בהכשרה, ובעיניי זה היה ממש יפה. אני חושבת שמהרגע הראשון הוא הורגש, מהשיחת פתיחה שהציגו אותנו, ובין אם זה כזה כל שבוע שעשינו בסקמ"שים את טוב לחיות בעד. אני חושבת שזה ממש כזה בא לידי ביטוי בדברים הקטנים, וגם בזה שכזה תמיד הוא היה בראש שלנו ותמיד לקחנו ממנו משהו. ימים אחדים לפני שנפצע, ספג גיא רסיס בכתף במהלך הלחימה בצפון הרצועה, ולמרות שהמליצו לו להתפנות לטיפול בבית חולים, הוא ביקש לקבל טיפול בשטח כדי להישאר עם פקודיו בפשיטה על ג'באליה. בחלוף ימים אחדים נפצע שוב בקרב, פציעה שאותה לא שרד. אני חושבת שזה הבסיס להכל, גם שליחות וגם ציונות. בסופו של דבר בלי זה, אף קצין לא יפעל בתוך מקום טוב, בתוך מקום מנהיגותי, ורואים שגיא עשה דברים עד הסוף, באמת מתוך מקום של שליחות. הוא ידע טוב מאוד מה הוא עושה עד הרגע האחרון, וציונות זה פשוט אהבת המדינה, והוא עשה את זה לטובת המדינה שלנו. וכקצינה לעתיד אני באמת לוקחת את המשפט הזה על עצמי ומקווה שאני אוכל לשים אותו. הוא קצת ראה כזה, לא יודעת, דבר גדול כאילו, ואני חושבת שזה לא מובן מאליו, כאילו, הוא ממש ראה לא סתם את עצמו, אלא את כל עם ישראל ואת כל הרצון שלו להמשיך ולגדול פה ולהמשיך לגדל את הילדים שלנו כעם ישראל ולהעריך את המדינה הזאת. מה ששמעתי עליו שהוא עשה בלחימות או דברים כאלה, או בכללי כאילו מבחינת מיקום המפקד שלו, אני חושב שהוא באמת מעורר השראה ומודל לחיקוי יותר. אני חושבת שאני אקח ממנו דרך הרעות, ובכללי דוגמה אישית. אני חושבת שלפי מה שהבנתי, הוא תמיד הלך קדימה, הלך בראש, תמיד שם את עצמו לפני החיילים שלו, הראה להם דוגמה, אם זה לדפוק את הזחל, אז בחיים שהם לא ידפקו אותו לבד, הוא ידפוק איתם ביחד. נזרי, הכרתי אותו בגדוד 52, והכרתי בן אדם שהדבר הראשון שאכפת לו זה קודם כל הדאגה לחיילים שלו, וכל מי שמסביבו, אם זה פקוד שלו ואם זה מישהו בכללי מהגדוד, אם זה הקצינים שאיתו, אם זה קציני המטה, כל אחד פשוט שם אותו בראש סדר העדיפויות הרבה לפניו. בתור קצינה לעתיד אני לוקחת מגיא אמונה באדם. בעיניי זה ממש בא לידי ביטוי בכל דבר שהוא עשה. בכללי ללמוד על הבן אדם שהוא היה, לימד אותי המון, הביא לי המון השראה למפקדת שאני רוצה להיות. בעיניי הוא גיבור וחשוב שאנחנו לומדים על הבן אדם הזה. טוב לחיות בעד ארצנו. טוב לחיות בעד ארצנו, ואני לא פה כדי למות בעד ארצנו, אני אגיד לכם את האמת. אנחנו פה להילחם ולהישאר פה חיים ושלמים, ולהמשיך את ההמשכיות של עם ישראל. עם ישראל זה עם חזק. הוא לא יישאר כמו שראיתם אותו ב7 באוקטובר. זה לא עם ישראל. זה עם שחווה חורבן, זה עם שחווה משבר, זה עם שחווה משברים תמיד, וכמו שהוא נופל הוא גם קם מאוד מהר ונהיה יותר חזק מזה. ואם איכשהו לא אחזור, אלה הם הדברים שלי למשפחה האהובה שלי. 1. לא נקטפתי בטרם עת, ולא נרצחתי או נהרגתי. נפלתי בלחימה כחלק ממאמץ ענק של עם ישראל. אני חושב שאחד הדברים היפים שנזרי ידע לעשות באמת במקצוענות זה להשתלב בתוך מסגרת בחיוך, באנרגיות חיוביות, בשמחה אינסופית, משהו באמצע הלילה,
איזשהו טנק שפורס באמצע ציר, הוא פשוט עשה את זה ביחד עם החיילים, הדביק את כולם ביחד, וזה מה שמאפיין אותו. נזרי לא היה המפקד הזה שמסתכל מלמעלה על הדברים, הוא פשוט היה הדבק שמחבר בין הסגל, מחבר בין החיילים. אני חושבת שהוא השאיר הרבה מאוד אחריו, בין אם זה לשמוח, לאהוב אנשים מהלב, לאהוב את האדם כאדם, לא משנה מה, לא משנה מי. זה ששמעתי פעם נוספת את ההקלטה של הלוויה, ובהספד של יעל, אז היא אומרת, מספרת על שיחה עם גיא, והוא אומר לה, אמא, אני רוצה ללטש יהלומים, ואת הכי קשים אני רוצה. וזה משפט שפשוט חידד לי את האחריות המטורפת שיש לי בידיים, ושל מה זה בעצם מפקד. שאנחנו מקבלים את הדבר הכי יקר בעולם, שזה יהלומים, אבל היהלומים של צה"ל, ואנחנו לא משנים אותם, הופכים אותם משהו שהם לא, אנחנו רק מדייקים את מה ש18 שנה של הורות הביאה אותם לכאן, אלינו, ואנחנו הופכים אותם לטובים יותר, חדים יותר, נכונים יותר, כדי להיות האנשים הבאים שיובילו את הצבא הזה, ממש ממש כמו גיא. נזרי היה הלב של הפלוגה, הלב של הגדוד גם, וזה בעצם מה שאני לוקח ממנו. בכל פעם שאני נזכר בנזרי, אני עולה לי חיוך על הפנים, עולה בשמחה, אני חושב על האנרגיות שנזרי היה מביא איתו לכל מקום, וזה מה שאני חושב שנזרי הכי רוצה שניקח ממנו. אז אני חושבת שזה המקום הכי ראוי להנציח בו את הגישה של ללטש יהלומים, ודווקא לבחור את הקשים ביותר, אלה שלפעמים נחבים אל הכלים ונמצאים בחצר האחורית. ואני מודה לך וליעל ולגיא על הזכות הזאת, וזהו, ומזל טוב, ואני מקווה שנהיה ראויים לו. ורק אתה יכול להפוך מספדי למחול, לזכך את החול, לרכך בי הכל, ורק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כאב שבי, מרפא את הלב, ורק אתה יכול להפוך מספדי למחול, לזכך את החול, לקדש בי הכל.